שלום וברוכים הבאים לשיעור נוסף מבית ווב סמינר. בשיעור היום נלמד להגדיר קבוצת מודעות בצורה האופטימלית והאפקטיבית ביותר, מה שיביא לתוצאות הטובות ביותר מבחינת ביצועים. בואו ניגש ישירות למערכת ונתחיל לעבוד. לאחר שהגדרתם את הגדרות מסע הפרסום שלכם, תתבקשו ליצור את קבוצת המודעות הראשונה שלכם. בהדרכה זו, כמו שכבר ציינתי, נדגים את המצב האופטימלי ביותר לקבוצת המודעות, והמצב הזה מתרכז סביב ביטוי אחד פר קבוצה. נתחיל בכך שנגדיר את שם קבוצת המודעות. בשורה הזאת מומלץ להכניס את ביטוי החיפוש שבחרתם לקבוצה שאתם עומדים לבנות. כך תוכלו לזהות בשם כל קבוצה ואת הנושא שלה. לאחר מכן נעבור ישירות לכתיבת המודעה עצמה. בכותרת המודעה חשוב מאוד להכניס את ביטוי החיפוש שבחרתם, וכך בעצם כאשר הגולש יחפש את הביטוי, הדבר הראשון שהוא יראה במודעה זה את המילה שהוא חיפש, מה שייצור כמעט באופן מיידי רלוונטיות, וכתוצאה מזה יגדיל את הסיכוי שהוא ילחץ על המודעה שלכם. שינוי זה בתפיסה ובתכנון המודעה מעלה את הביצועים בעשרות אחוזים. אז דבר ראשון שאתם צריכים לעשות זה להכניס את מילת המפתח בכותרת. לאחר שכתבנו את הכותרת, אנחנו ניגש לגוף המודעה, שורת תיאור 1 ו-2. בשורות האלו עליכם לכתוב את ההצעה המבדלת שלכם. באנגלית USP, Unique Selling Proposition, מה שמבדל אתכם מהמתחרים. מה אתם מציעים ללקוח או מה מאפיין אתכם הכי הרבה. מומלץ כמובן למלא את השורות במלואן ולא להשאיר אותן חצי מלאות. ודבר נוסף שמומלץ להוסיף למודעה הוא תמיד הנעה לפעולה. תגידו לאנשים מה אתם מעוניינים שהם יעשו. לאחר שסיימנו עם שתי השורות האלה, אנחנו עוברים לכתובת אתר לתצוגה. כאן המערכת מבקשת מאיתנו להכניס את כתובת הדומיין הראשית, www.משהו. בכתובת אתר היעד, לעומת זאת, יש להגדיר את הדף באתר, את הדף הספציפי, אליו אתם מעוניינים להפנות את הגולש. זה יכול להיות הדף הראשי, אך כמובן מומלץ יותר להפנות לדף הנחיתה הכי רלוונטי למודעה. בכך כמובן להגדיל את ההתמקדות ואת הסיכוי לעסקה. לאחר שסיימנו את המודעה, נגלול לאזור הבא שנקרא אזור מילת המפתח. זכרו, אנחנו מדגימים את המצב האופטימלי ביותר לקבוצת המודעות, שמתרכז סביב ביטוי אחד בלבד. לכן מה שנעשה זה נכניס את הביטוי שלנו לחלק לתיבה של מילת המפתח בצורה מאוד מאוד מיוחדת. אנו ניקח את הביטוי ונשכפל אותו 3 פעמים. ולכל אחד מהשכפולים אנחנו נוסיף התאמה שונה. למי שלא יודע מה זה התאמת מילת מפתח או התאמות מילות מפתח, יכול לגשת לסרטון הרלוונטי בערוץ שלנו שמסביר את זה. הסיבה שאנו מכניסים את מילת המפתח בשלושת ההתאמות היא שבעצם אנחנו לא יודעים בהתחלה איזה התאמה מגיעה לקהל הטוב ביותר. ולכן אנו משתמשים בטכניקה של ABC טסטינג להתאמות מילות מפתח. אנחנו נזין את שלושתם, פעם עם פלוסים, פעם עם גרשיים, פעם עם סוגריים, ולאחר תקופה שהקמפיין ירוץ נוכל לבחון איזה התאמה היא הכי רווחית לנו על ידי ניתוח של אחוז הקלקה ומחיר להמרה באותה התאמה ספציפית. לאחר שסיימנו עם תיבת מילות המפתח, נעבור להגדרה הבאה של המחיר לקליק שאותו אתם מעוניינים להעניק לביטוי החיפוש בקבוצה. זהו בעצם המחיר המקסימלי שלכם לקליק, הביד, והוא מופיע רק כאשר מסע הפרסום מוגדר לתמחור ידני של מילות המפתח. נגדיר אותו ונבצע שמירה. בשלב זה מומלץ לבצע דבר אחד נוסף שהוא ליצור עוד מודעה בקבוצה שתשמש אותנו לטסטינג. כך אנחנו נוכל לאתר בסופו של דבר גם את הניסוח הכי אופטימלי למודעה. אז ניגש ללשונית מודעות בתוך הקבוצה וניצור מודעה נוספת שתרוץ לטסטינג במקביל למודעה הראשונה.
זוהי קבוצה אופטימלית. עכשיו מה שעליכם לעשות זה לחזור על התהליך עם כל ביטוי חיפוש שאתם רוצים לפרסם עליו. ניפגש בשיעורים הבאים.